סיידה עכשיו עם 402, זה צריך להיות שער, זה חייב להיות שער, בואו נראה איך זה ייגמר, 3-0! מנור חסן! 26 דקות מהפתיחה, ומנור חסן לא צריך טובות באף אחד, הכדור בין הרגליים של עד, פתח תקווה 3, זה יהודה 0, וזו רק ההתחלה. מנור חסן! עם שערו השני העונה,